של מערכות, ונורא שמחתי שהזמינו אותי לדבר בערב הזה של הפודקאסט, כי מה זה בעצם לימוד פורמלי? זה פיתוח אלגוריתמים מתמטיים למניעת שפתות. זה בדיוק מה שהתחום עושה. ואחרי ששמחתי על הזמנה, התחלתי לחשוב, טוב, אני צריכה אבל לספר על איזשהו כישלון, ולספר על כישלון זה מסתבר הרבה יותר גדול מאשר לפתח אלגוריתמים מתמטיים שמוצאים כישלונות של אחרים. אז חשבתי מה אני יודעת על כישלונות, מה כולנו יודעים על כישלונות, כולנו יודעים מחז"ל קודם כל, ולהצלחה אבות רבים, אבל הכישלון הוא יתום. וכולנו, לפחות מי שקרא את טולסטוי, גם יודע שכל המשפחות המאושרות דומות זו לזו. כל משפחה אומללה היא אומללה בדרכה שלה. וזה באמת קשור אלינו, כי מה זה משפחות מאושרות? זה הצלחות, כל ההצלחות דומות זו לזו. אבל כל כישלון הוא אומלל בדרכו שלו, ואם החברים פה במקום פאקאפ נייט היו עושים איזה סקסס נייט, סביר שזה היה נורא דומה. כל אחד מהשירים היה בא ומספר על הסיפור הצלחה שלו, וזה היה די דומה אחד לשני. אבל כישלונות זה יותר מגוון, וחשבתי על מה אני אדבר, ואז הגעתי למסקנה שהכישלון שלי בעצם לא מסתדר עם הטענות האלה. הכישלון שאני הולכת לדבר עליו דווקא יש לו אבות ואימהות רבים, ולא סתם רבים, אנחנו מאוד גאים בילד שלנו, אנחנו מאוד גאים בדעות לקחת על הבעלות, כבר ברור, אחרת אני לא הייתי באה לספר עליו. והדבר השני, ופה מתחיל הקטע הרציני, זה שהכישלון שלי דומה באומללותו לכישלונות אחרים. יש איזו משפחה של כישלונות כאלה, ובדרך כלל באמת בעיקר כישלונות לא יתומים, כישלונות שיש להם הרבה הורים, כי ברגע שיש כישלון ויש קבוצה של אנשים שאחראית עליו, זה כבר לא נהיה מאבק או משהו שהוא רק שלי, אלא קבוצה, ואז בקיצור הכל פוליטיקה, זה הולך להיות התירוץ. הרציני, ועוד תחזור אליו ללמה נכשלתי. אז מה הולך להיות הכישלון שלי אם אותו נכשלתם? איך לא הצלחתי למנוע הפרדה מגדרית ומגזרית בהשכלה הגבוהה? ואני מניחה שאתם לא יודעים כלום, ונתחיל ונספר, והסיפור שלנו מתחיל ב-25 למרץ 2012, לפני קצת יותר מארבע שנים, כשהמועצה להשכלה גבוהה שולחת לכל ראשי המוסדות להשכלה גבוהה, המתוקצבים על ידי ות"ת, קול קורא להגשת בקשות לתמיכת מסגרות לימוד ושילוב אוכלוסייה חרדית בהשכלה גבוהה. וקוראים את הקול הקורא, ועושה חשק להשתתף בתוכנית הזו, והקול הקורא מספר לנו שנחתמה תוכנית להשכלה גבוהה, ובמסגרת הוקצו משאבים ייעודיים לשילוב האוכלוסייה החרדית בהשכלה הגבוהה, והמטרה השתלבות בשוק התעשייה, כל מה שאדם בר דעת היה רוצה שיצליח, ובאמת אנחנו רוצים שזה יצליח, וכל אחד מסיבותיו, וסיבה מאוד פרגמטית, זה שאם נסתכל באדיבות הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה על תחזית האוכלוסייה במדינת ישראל בשנים הקרובות, אז אנחנו נראה שאם ב-2014, בערך ש... היחס היה חרדי אחד לשישה יהודים, לא חרדים ואחרים, אז ב-2024 הצפי הוא כבר 1 ל-4.6, ואם נלך עוד 10 שנים קדימה זה יהיה 1 ל-3, ובערך בעוד 40 שנה שליש מאוכלוסיית מדינת ישראל יהיו חרדים. והיינו מאוד רוצים שהחבר'ה האלה יתרמו להשתלטות בשוק התעסוקה יותר ממה שהם עושים היום. אז באמת עושה חשק מאוד גדול להיענות לחיוב לכל הקורא הזה, ואנחנו קוראים בשנת 2012, ובעצם הסיפור לא התחיל ב-2012, בואו נראה איפה בדיוק עשה הסיפור הזה התחיל, וגם איך אני פה נכנסת לתמונה. אז הרבה לפני התוכנית הזו, והתוכנית הזו קוראים תוכנית המחרים, מחרים בראשי תיבות מרכזי חרדים, אז כבר בשנות ה-70, ידעו במדינת ישראל שהיה עצם אוכלוסייה שחלקה רוצה להשתלב בהשכלה גבוהה, אבל המסגרות הקיימות לא כל כך מתאימות, והפתרון שאז הוחלט שהוא היה פתרון המתאים, לא אוניברסיטה פתוחה. ובאמת כל אחד, גם כאלה בלי תעודת בגרות וגם כאלה שלא רוצים ללמוד יחד עם כולם, יכולים ללמוד באוניברסיטה הפתוחה, ויש לא מעט חרדים שבאמת למדו באוניברסיטה הפתוחה. זה היה בסדר עד שנת 2000, בשנת 2000 רצו ללכת צעד אחד קדימה, ובשנת 2000 הוקמו מה שנקרא הפלטפורמות. מה זה הפלטפורמות? יש רק שתי פלטפורמות, פלטפורמה זה בעצם בניין. זה שהיא ישות אדמיניסטרטיבית שמארחת מוסדות
שיתנו בהם תארים, למשל בירושלים הייתה עד לא מזמן המכללה של עדינה בר שלום. זו פלטפורמה, ובתוך המכללה של עדינה בר שלום, אז אוניברסיטת בן גוריון, מתנת תואר בפסיכולוגיה, אוניברסיטת בר אילן, מתנת תואר אחרים, מתנת הדסה לינדה, אז שם מתנהלים לימודים, התעודה שהסטודנטים מקבלים בסוף זהה לחלוטין, לתעודה כאן שסטודנט מסיים ללמוד את התוכנית בפסיכולוגיה, הוא מקבל את אותה תעודה כמו שמקבלים הסטודנטים שלומדים באוניברסיטה הרגילה. מה אני עשיתי בשנת ה-70? טוב, אז בשנת ה-70 הייתי בהנהלה, אבל זה היה דברי, ושב-2012, קצת אחרי זה, התחלתי לקיים כסגנית הרקטור באוניברסיטה העברית, ובפרט הייתי אחראית לתוכנית המח"רים, וכמו שאמרנו, היה לנו חשק מאוד גדול להשתלב בתוכנית הזו, היעדים מאוד פורצים, כולנו רוצים לאפשר לציבור החרדי להשתלב, כולנו רוצים לקחת חלק במהלך החיוני, זה המרגש הזה, בהחלט מרגש, וגם ממש משתלם, התוכנית תוקצבה בנדיבות, ורצינו לעשות את זה. אבל אז אמרנו, רגע, משהו פה, צריך לבדוק מה קורה פה, כי אם נסתכל מי זה החברים החרדים שרוצים לבוא ללמוד, אז זה אנשים שאין להם לימודי ליבה. הנה עוד משהו שמספרת לנו הלשכה לעם הצדד לסטטיסטיקה, אם נסתכל פה האדום, זה אחוז האוכלוסייה שמסיים, ויש לו תעודת בגרות, רק 10% מהחרדים יש להם תעודת בגרות, ורק 5% מהם יש להם תעודת בגרות כזו שמאפשרת להם להשתלב באוניברסיטאות. וגם העשרה והחמישה אחוז האלה, החלק הארי, כי ממש כמעט כולם זה נשים. גבר חרדי שמגיע לגיל 18, איפה הידע שלו במתמטיקה? אתם רוצים לנחש? תודה. משהו כמו לוח הכפל בסדר פעולות חשבון. איפה האנגלית? לא קיימת בכלל. יש פה הזנחה פושעת של אוכלוסייה שלמה במדינת ישראל, ומה שהאוכלוסייה הזאת צריכה, לא ברור שהיא צריכה השכלה גבוהה, היא צריכה משהו אחר, ולא ברור שהיא צריכה לעשות את זה בגיל 18. יכול להיות שצריכה לעשות את זה בגיל יותר מתקדם. וזה לא בצפה הצרות. החרדים במסגרות שביקשו מלכת להם היו בהפרדה מגדרית ומגזרית. הפרדה מגדרית זאת אומרת כיתה לבנים, כיתה לבנות, והפרדה לא סימטרית. יצאה חוגים שונים, לגברים זה יהיה מנהל עסקים וחשבונאות, לנשים זה יהיה עבודה סוציאלית וסיעוד. ההפרדה גם לא סימטרית, כי לנשים אסור ללמד גברים. מרצה יכול ללמד גברים לנשים, נשים, אישה מרצה יכולה ללמד רק לנשים. יצאה מלגות שונים, לגברים יציעו מלגות ולנשים לא. והפרדה מגזרית זה אומר שהם גם לא לומדים איתנו, הם לומדים לחוץ, וההפרדה הזו לא הייתה תמימה. היא לא הייתה תמימה, כי ברגע שיש הפרדה, אז בהכרח, ובמקרה הזה זה באמת בהכרח, הרמה האקדמית נמוכה, גם כי החבר'ה מגיעים בלי רקע, וגם כי אם למשל כשאוניברסיטת בן גוריון מלמדת את הסלדינה, זה לא שטובי המרצים יבואו וילמדו פה כיתה של 8 סטודנטים, זה מה שהיה להם, אלא את הדוקטורנטים הם שלחו ללמד. יש קוד לבוש, יש פיקוח על התכנים ממש, עובד מישהו ובאמת, מה? היה ברור שזה לא באמת השכלה גבוהה, אבל לי היה ברור שאני לא רוצה להיות חלק מהדבר הזה. אז מה אפשר לעשות? לא כל כך הרבה. אז אפשר היה לעשות דברים פה אצלנו. אז באמת, מעט חודשים אחרי זה, אחרי שהיה לנו לחץ גדול מבט"ג ובנה לפתוח תוכנית, כבר היה על הנייר תוכנית שאנחנו מתחילים ללמד בו בכללה, הצלחנו בסנאט האוניברסיטה העברית לא לאשר את התוכנית. במקדים, חברים מתל אביב פנו לבג"ץ דרישה, עתירה, שהתוכנית למעשה גם לא חוקית, היה שימוע ציבורי, מראית עין של שימוע ציבורי, שבג"ץ קורא למועצה להשכלה גבוהה לעשות, אחר כך גם סנאט בן גוריון לא אישר את התוכנית, שימו לב שבבן גוריון קובעים סנאט עם א', זו המציאות, ובקרוב, ממש בקרוב, פרנק יורקלינדר, זה יהיה גם דיון בעתירה נוספת שהגעתם לבג"ץ. אז לכאורה יש פה הצלחה, אנחנו פועלים ומצליחים, אבל אנחנו לא מצליחים. אנחנו לא מצליחים כי לפני מעט חודשים, אז המועצה להשכלה גבוהה אישרה את המשך בהרחבת התוכנית בחומש השני, והבג"ץ שאנחנו הגשנו, אז שר החינוך הנחמד שלנו אמר למשל שזו עתירה צרת אופקים, ושהמרצים רוצים לבלום את הצטרפות החרדים להשכלה גבוהה. אז מה בעצם יש לנו? יש לנו תוכנית שהיא רעה לכולם, והיא באמת רעה לכולם. וזה לא רק אני אומרת, גם מחקרים שנעשו בסוף החומש השני, אני לא אפרט פה, אבל תוכנית מה שקרה בחמש השנים הראשונות, בהחלט אפשר להגדיר אותו ככישלון, נשירה עצומה, הם לא משתלבים בסוף בתעסוקה,
בעיקר אנחנו פוגעים בחרדים שכן רוצים להשתלב, כבר לא יכולים כי אין להם לגיטימציה מהקהיליות שלהם, כי הם שולחים אותם למקומות הנפרדים, הדרת מרצות, וגם יש לנו עוד חברות סגל שלא מתקבלות לעבודה במקומות האלה, כי יודעים שהם יכולו ללמד רק את הנשים וכולי וכולי. ולמרות כל הדברים האלה, ובעיקר חשוב להגיד שאצלנו באוניברסיטה העברית פתחנו תוכנית שכן משלבת את החרדים אצלנו בכל החוגים, והולך יופי, אתם יודעים כמה כבר יש לנו? למעלה מ-300 חרדים משולבים בחוגים של האוניברסיטה העברית, לומדים עם כולם, וזה לא מאוד מפתיע, כי כשחרדי מקבל החלטה לבוא וללמוד, אז הדבר העיקרי שהוא מוותר עליו זה לימודי קודש. מישהו כבר עשה את הצעד המאוד משמעותי הזה, אז הפרדה והפרטי מימוש האלה הם פחות חיוניים לו. אז למרות כל הרע הזה, גם התוכנית הורחבה ונמשכת, גם יצאנו אנחנו רשעים בצרי אופקים, גם התחרפנו כי באמת רואים דברים שממש מטרידים, ונכשלנו. טוב, אבל נכשלנו, אבל אני לא מתחרדת, גם מה שעשינו, אני חושבת, היה הדבר כמה שהתוכנית החדשה שאושרה היא גרועה, סביר שהיא הייתה עוד יותר גרועה אם לא היינו פועלים. יש לנו גם הצלחות, עד שנכנסנו לתמונה, דברים מאוד נעשו במחשכים, עכשיו אנחנו יותר מפקחים, יש דיון ציבורי בדבר הזה, ובעיקר זה שהדבר הזה עוד לא נגמר, זה עוד לא נגמר, וזו אחת הסיבות הנוספות שבגללה רציתי לדבר היום, כי כמו עוד הרבה כישלונות כאלה שאפשר לקרוא להם כישלונות פוליטיים, הם חשובים מאוד, וגם המאבק עצמו הוא חשוב. במאבקים כאלה הם באמת נשמת אפה של הדמוקרטיה, אוי ואבוי לנו אם לא נצא למאבקים כאלה, גם אם מועדים מיועדים לכישלון, ובסיפור שלנו, אם נשמיע כולנו קול, ואתם מאוד מוזמנים, והנה האתר שלנו, יש סיכוי לא רע שנצליח, וכשאני אומרת נצליח, זה לא שלא היו תוכניות, אלא שלמשל כל החברים פה שבאו ליום הפתוח לחרדים שעשינו באוניברסיטה העברית, גם באמת הצטרפו, אנחנו מאוד רוצים להנגיש השכלה לחרדים, אבל אנחנו רוצים לעשות את זה כמו שצריך. תודה רבה. שאלות נוספות? לפני שאת הולכת, רצינו לתת לך משהו קטן כדי להגיד תודה שתוכלי לזכור אותנו וליהנות מספר פאגאפס. תודה רבה.